סיימנו בדיוק תיכון, חיפשנו ישיבה, שבורי לב היינו. עמדנו מולך, היינו בטוחים שהמשיח יגיע ולא אף אחד אחר לבד לדלת. הלכתי לישיבת מצפה רמון, ואמרתי בלב, אף אחד לא יטיף לי על אמונה. אני יודע מה זה אמונה. פגשתי שם את חנן, פעם ראשונה שהכרנו. ישבנו על הגג, שרנו שירים, התגעגענו. אחרי חודש וחצי עזבתי את הישיבה, והלכתי לישיבת רמת גן. משם נותק הקשר, משהו כמו 9 שנים אחרי זה, חנן מוציא שיר, נמחן אליי. ואני מדבר איתו באיזושהי התכתבות, בערב אחד, מה נשמע, מה קורה, איך הילדים, איך האישה, מה אתה עושה היום, או אתה עושה את השיר, ומדברים געגועים, כל הזמן היה געגוע. אמרתי, לא יש לי איזה שמנגינה, אולי אני אשתף אותך, מה אתה אומר? אז הוא אמר לי, יאללה, תשתף, השעה הייתה 2 בלילה. שלחתי, הייתי בטוח שהוא כבר נרדם, כי הוא לא ענה. הוא לא הגיב. אחרי שעתיים הוא מתקשר, מעיר את כל הבית, הוא אומר, תלך לכתיבת המייל, איך למייל? אמרתי, למד, מה יש במייל? אז הוא אומר לי, נראה לי שיש שם מילים. היה כתוב בכותרת של המייל, שיר ארס. כי זה הזכיר לו אמא שמאסרת את הבן שלה, המנגינה הזאת. ואני פותח את המילים, אני רואה איך המילים פזורות אחד לאחד בתוך בתוך המנגינה שזכיתי להביא. אני רוב התרגשות, אמרתי לו, מה עושים? זה עכשיו, אז הוא אומר לי, ידע, בוא ניפגש מחר. אמרתי לו, מחר זה עוד 3 שעות. אז הוא אומר לי, אז בוא ניפגש עוד 3 שעות. נפגשנו, אחד את המילים, יחד המנגינה, ואחרי חודשיים השיר הזה יצא, וכל השיר הזה עם האמא הייתי. יחד השיר אותו ביחד.